שלום לכולם, תודה שהצטרפתם אליי. אני, כמו כמעט כל שבועיים, שוב משדר טורניר ההתאחדות למשחקי מחשב, טורניר מספר 16, אני למי שלא זיהה, יובל, FreePwR, ואנחנו בסיבוב הראשון, ואיזה סיבוב ראשון מחכה לנו? מצד אחד רגבה, הפרוטוס הירוק בצד ימין של המפה, מצד שני SWpro, גם כן שחקן פרוטוס. אני מניח שאתם מכירים את שני השחקנים, אז אני לא כל כך צריך להציג אותם, שניהם שחקני מאסטר מאוד מאוד גבוהים, רגבה חבר בקלן נום, שכולכם בוודאי מכירים, שעושים הרבה מאוד דברים יפים, ו-SWpro לא חבר באף מבינת כמה שאני יודע, מייצג את עצמו. משחק שאמור להיות טוב, פרוטוס נגד פרוטוס, משחקים בדרך כלל מאוד מאוד קצרים, מאוד מאוד אינטנסיביים, אגרסיביים בהתחלה, למרות שלאחרונה יש קצת שינוי קל עם כל ה... עדכונים שבליזארד הכניסו לגזע הזה, אם זה בשדרוגים שעולים יותר זול, אם זה באימורטל שלא מזמן קיבל בוסט די רציני עם הריין שלו, ועוד כל מיני דברים קטנים, אז המצ'אפ הזה מתחיל טיפה טיפה להתאזן, הוא טיפה פחות אגרסיבי ממה שהוא היה פעם, אבל עדיין בהרבה מאוד מקרים רואים אגרסיביות מוקדמת, ככה שיש עוד עבודה בעניין הזה. רגבה בינתיים פותח עם גייטווי סטנדרטי ממש צמוד לנקסוס, SWpro ממש בעקבותיו, עדיין לא רואים גז מהשחקנים האלה, אני מניח שבקרוב מאוד נראה את הסימילטורים שלהם עולים, רגבה עכשיו מעלה אותו. מבחינת הסקאוטינג, SWpro עם הפרוב הזה כאן, הוא רואה בדיוק מה... את התזמונים של רגבה, מה רגבה בונה, בודק שאין איזשהו צ'יז שגם יכול מאוד מאוד להיות במצ'אפ הזה. רגבה מבחינתו, אני לא רואה איפה יש לו עובד, יש לו כאן עובד שמתחבא בצד התחתון של המפה של הבסיס של SWpro, ונראה לי ש-SWpro לא ראה אותו. הוא שם את הפיילון הזה כאן בצד למעלה של, של הבסיס, אבל אני לא רואה אותו מחפש, וזה יכול להיות מאוד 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 להפתיע אותו בהמשך. בינתיים לפי הקורנובוסט, שתי השחקנים שומרים, לא, SWpro לא שומר קורנובוסט, רגבה שומר קצת יותר. לפי הבילד של רגבה זה נראה כמו פורגייט, באמת שזה גם יהיה הבילד הכי הגיוני שיכולים לעשות, גם בגלל הפרוב הקטן הזה שמתחבא פה. אבל הנה, SWpro שם פה את הפיילון ועכשיו הוא יראה את הפרוב, וזה יכול מאוד מאוד להרוס לרגבה את התוכניות. נראה מה הוא יעשה. משגעים אותי בסקאי. אז כמו שאמרתי, רגבה לא הצליח בתרגיל הקטן שהוא ניסה לעשות SWpro במהלך יפה מאוד, שם פיילונים בכל הקצוות של המפה, הוא לא רוצה להיות מופתע בשום צורה שהיא, רוצה לנצח את רגבה, רוצה להגיע לסיבוב הבא של הטורניר הזה. כמובן, למי שלא יודע, זה טורניר שהם מחלקים בו פרסים למקומות הראשונים. אנחנו תכף, עוד מעט אני אוודא בדיוק איזה פרסים, אני לא יודע בדיוק איזה פרסים ספציפיים מחלקים לטורניר הזה, אבל מחלקים פרסים, שזה תמיד תמיד נחמד. בינתיים השחקנים, רגבה הולך בבילד שנראה כמו פורגייט די סטנדרטי. עכשיו רק שם את הסימולייטור השני, SWpro מבחינתו עם שתי גזים כבר קורא מהם גז כבר תקופה, בונה עוד גייטווי ועוד גייטווי מוסיף, והמספר יעמוד עכשיו על שלושה. נראה לי שרגבה קצת מאחורה בבילד שלו, בגלל התכנון הקטן שהוא ניסה לעשות עם הפרופ כאן בצד ולא הצליח לו, אז הוא קצת באיחור אחרי SWpro שמבחינתו מגיב בפורגייט משלו, וזה יכול מאוד מאוד להפתיע את רגבה שמבחינתו בונה רק שלושה גייטים ורובו, שני גייטים ורובו סליחה. אז האגרסיביות של SWpro יכולה לבוא מאוד מאוד בהפתעה לרגבה, שלדעתי לא מוכן לזה. מתחיל להתקדם עם שתי סטוקרים, יש פה זלוטים שעושים איזשהו סיבוב, אולי לחפש כל מיני פרוקסי פיילונים. מוצא עכשיו פרופ של SWpro בצד השני, מנסה לעשות פה קטן לבסיס של SWpro, אבל רואה את הסנטרי, וסביר נניח שיתרחק מהבסיס, לא רוצה להתאפס לא מוכן, לא יודע בכלל על הפורגייט הזה. SWpro ניסה להכניס פה איזשהו עובד, מנסה להכניס אותו עדיין, מנסה לבנות פיילון, אבל רגבה רואה את זה ומנסה לתפוס את העובד. יכול להיות שהסטוקרים האלה דווקא כן יצליחו. ו... טוב, אגרסיביות מוקדמת לא תהיה לנו פה ככל הנראה, פשוט כי אף אחד מהשחקנים לא יצליח לשים את הפרוקסי פיילון שיפיע את היריב שלו. עכשיו SWpro מנסה לשים פה איזשהו פיילון, אני מספק אם הוא יעלה. יש פה שתי סטוקרים שתוקפים אותו, כנראה שהוא לא יעלה, ובאמת יש כאן ביטול של הפאנל. מצד שני הוא מגיע עם כל היחידות שלו, מבחינת צבא יש לו קצת יותר יחידות מרגבה,
גם בעובדים הוא מוביל, אז זה בעצם התוצאה של הפרוגית שהיה אמור להיות לרגבה ונכשל. הסטוקרים האלה כאן מתקרבים לכניסה של רגבה ועכשיו נאלץ אותו לבטל. גם העובד הזה נופל, ועכשיו רגבה בתוך הבסיס שלו עם פחות יחידות מ-SWpro ינסה לשמור על עצמו. SWpro יודע שאין לו שום סיכוי לעלות למעלה וחוזר לאחור. המשחק קצת נרגע בינתיים, לא נראה כאילו SWpro מתכנן לעשות איזשהו expansion בקרוב. בונה עכשיו גם את הרובוטיקס פסיליטי בבסיס שלו, והוא יהיה על 4 גייטים ורובוטיקס, שזה האמת קצת הרבה בניינים לבסיס אחד. רגבה ניסה להתרחב, לא ממש הצליח, מנסה שוב להתרחב, רוצה את הנקסוס הנוסף הזה, רוצה להגדיל את ההכנסה שלו ולנסות איכשהו לחזור למשחק. גם בסופלי אנחנו רואים שבסופלי יתרון ל-SWpro ופרוטוס נגד פרוטוס, זה מאוד מאוד משמעותי. SWpro מבחינתו שולח פה את הפרוב במראה לי פוינט לאמצע וגם יעשה נקסוס. הפרוב, אני אומר, האובזרבה של רגבה בתזמון מושלם, רואה בדיוק מתי הנקסוס הזה יורד, ועכשיו רגבה יודע שהוא ביתרון בנקסוס, יודע שיש לו קצת זמן. ננסה לעשות פה איזשהו הצקה קטנה, אבל לא נראה לי שהוא הולך להתחייב לזה, כי הוא יודע בדיוק את המצבים של, של הבילדים. וכן, נשחק עכשיו טיפה ירגע. SWpro כאן רואה את כל היחידות של רגבה הולכות לאחור, אז הוא יודע שהוא יחסית מוגן בזמן הקרוב, ונראה לאיזה... מה כל אחד מהשחקנים יבחר לעשות. מבחינת הסופלי, יתרון אדיר ל-SWpro של כמעט 20 סופלי עכשיו. יתרון די משמעותי. מבחינת העובדים, גם ביתרון, ביתרון גדול. רגבה מבחינתו כבר שם את הרובוטיקס בי. מנסה אולי ללכת על קולוסוסים מהירים. אני מניח שהוא ייקח עכשיו איזה אסימילטור אחד מהאקספנשן שלו כדי לקבל עוד טיפה גז. וזהו, מבחינת שליטה במפה, רגבה שולט על גזנגה טאוור 1, SWpro על השני. שני השחקנים פחות או יותר מבחינת השליטה במפה במצבים די שווים. רגבה ממשיך כל הזמן לסרוק את הבסיס של SWpro, לנסות לראות שאין איזה משהו שיפתיע אותו, יראה שאין פה איזה מעבר לקולוסוסים, רק רובו וארבעה גייטים, ויכול לאמת להרגיש די בטוח מבחינתו. מה שהוא לא רואה, אגב, יש פה את הרובוטיקס בי, אני לא יודע אם הוא ראה אותו. הוא ראה אותו, אוקיי. אז הוא גם יודע את התזמונים של הקולוסוסים, הוא יודע שהוא מוביל בתזמון של הקולוסוסים, וזה יכול, ככל שהזמן עובר לדעתי, רגבה ילך ויסגור את הפער, ואז SWpro יאבד את כל היתרון שהיה לו מלכתחילה. מסתובב טיפה במפה, מנסה לגלות מה קורה. שתי שחקנים לא מתחייבים לשום דבר בינתיים, לא רוצים לעשות כל מיני שטויות. המצ'אפ הזה הוא ידוע שמספיק שאתה עושה טעות אחת קטנה אתה פשוט יכול להפסיד, ואף אחד מהם לא רוצה להפסיד בשלב כל כך מוקדם של המשחק. סיבוב ראשון, משחק ראשון, שתיהם רוצים לשחק בטוח, סולידי, לא לעשות יותר מדי בלאגן. רגבה מבחינתו מתחיל להתקדם טיפה עם היחידות שלו, יש לו כבר קולוסוס אחד, שזה קולוסוס אחד יותר מ-SWpro שבעצמו בונה את הקולוסוס שלו, ועוד כמה, 10 שניות בערך יהיה בחוץ. מבחינת צבא, פחות או יותר שווה יתרון קל ל-SWpro. והנה מגיע התקופה של רגבה, מגיע מהיחידות שלו, עושה פרוספינדים לא כל כך טובים, לא מצליח לתפוס אף יחידה של SWpro שיצא בראש שיניו מהמהלך הזה. הנה פרוספינדים טיפה יותר טובים של רגבה, יכל לעשות לו פה הרבה מאוד נזק. ברגע שהוא ראה שהוא לא הצליח לתפוס אותו, הוא הולך עכשיו אחורה. האובזרברים פה של רגבה נותנים נשיקה וכל אחד ממשיך לכיוון אחר. מבחינת כלכלה עדיין יתרון ל-SWpro, מבחינת הצבא עדיין יתרון ל-SWpro, גם בסופלי הוא מוביל, היתרון שלו רק הולך וגודל ככל שהזמן עובר, אז אין ספק שמבחינת מקרו הוא לא, הוא לא נשאר מאחור, מצליח לשמור על היתרון שלו כל המשחק, וזה חשוב מאוד. לדעתי הוא לא יודע כמה ביתרון הוא, כי הוא לא ידע מה היה התכנון של רגבה מלכתחילה, הוא לא ידע שהוא התכוון לעשות פורגייט וראה שזה נכשל לו, אז אין לו מושג שהוא מוביל בסופלי כזה ענק. לדעתי אם הוא היה יודע, הוא היה כבר בזמן תוקף. אבל בסדר, נראה מה הוא יחליט לעשות. חצי פרוקסי פיילון כאן, ליד הגזנגה השמאלי, מרמז שאולי SWpro מתכנן להיות אגרסיבי בקרוב. כן, מתחיל להתקדם עם הצבא שלו.
רגבה נמצא פה עם הפרוב, אז הוא יראה את הצבא של SW פה מתקרב, וזה אף פעם לא דבר טוב לשחקן שרוצה לתקוף ולהפתיע את היריב שלו. מאפשר לו להתכונן, מאפשר לו להתארגן עם הצבא שלו, וזה מה שהוא עושה, אבל מה עושה כאן רגבה? צריך איבד שתיתה כאן על היחידות שלו שהלכו ויכלו להתאפס במצב ממש ממש לא נעים, אבל מצליח לשים לב בשנייה האחרונה אופן של כמה זלותים של רגבה שמנסה להשמיד את הפיילון הזה של SW פה, לדעתי הצליח, לא הצליח להשמיד את הפיילון הזה, הוא שורד SW פה צריך לתקוף, לדעתי SW פה תתקוף, אתה מוביל ב-40 סופליי, 50 סופליי, יש לך יותר עובדים, יש לך יותר הכנסה, יש לך יותר צבא, פי 2 יותר צבא בערך, תתקוף חביבי. טיים רגבה מבחינתו מנסה איכשהו לאזן את המשחק הזה עם הכמות יחידות, מנסה לעבוד על הפלוס 1 להתקפה, שהאמת שיכול לעזור לו מאוד במתקפה כשהיא תגיע, אבל בינתיים הרחק מאחור, SW פה מוסיף רובוטיקס פסיליטי שני, ינסו לה לעשות קולוסוס עם משתי רובוטיקס פסיליטי, ואז הקולוסוס קאונט שלו באמת יהיה מטורף. יש לו כרגע שלושה, רביעי עוד שנייה יוצא, ורגבה מבחינתו עם ארבעה קולוסוסים, אבל הרבה פחות צבא. אני לא מצליח להבין למה SW פה מחכה, והוא לא מחכה, מתקדם עם כל היחידות שלו, זה הזמן לתקוף. רגבה לא יודע שהוא מגיע, יכול להיות שיראה בזכות האובזרבר, אבל גם אם הוא יראה זה יהיה מאוד מאוד מאוחר. פרוס די יפה עם היחידות שלו, האמת יכול לנסות אולי לנצל איזשהו מצב של צוק ואיזשהו חסימה שייתן לו עמדת תקופה טובה יותר, אבל בינתיים SWPRO נעמד על הגזנגה הימני, לא זז משם. והשחקנים מגששים כל הזמן במפה, מנסים לראות מה היריב שלהם עושה, שמים פיילונים בכל מקום. הפיילון הזה עכשיו רואה את ההתרחבות, אני יכול לנצל את זה לתקיפה האמת. חברים, אם אתם רואים שחקן שלכם מתרחב, סביר להניח שיהיה לו פחות יחידות ממכם, במיוחד שאתם ביתרון, ואתם יכולים לנצל את זה להתקפות. 50 הבדל בסופליי כבר, ו-SWPRO, אני לא יודע למה אתה מחכה. רגבה כבר עושה ארקונים בבסיס שלו, וזה אף פעם לא טוב. חוזר אחורה עכשיו, אני לא מצליח להבין למה. אני חושב אולי פספסתי משהו, אבל כנראה שלא. הוא גם לא לוקח עוד בסיס, אז חביבי, תעשה משהו. איזה בליפור עם עוד פרופ כאן, עם עוד פיילון כאן, ננסה לשים פיילונים בכל מקום אפשרי, עוד פיילון כאן כמובן, שראה את האקספנשן הזאת, יכול להיות שהוא מחכה שהיא תיבנה כדי להרוס אותה, זאת גם אפשרות בהחלט סבירה. בינתיים שם עוד שני גייטים, המיין שלו, עוד שנייה מיינד אאוט לגמרי, ואפילו לא חושב על להתרחב. בונה אפילו עוד גייטווי, וזה יעלה את המספר גייטוויים שלו ל-7, ומחכה שהנקסוס הזה יהיה מוכן, וברגע שהנקסוס מוכן, הוא באמת הולך להשמיד אותו. זה חבל מאוד מבחינתו של רגבה. הנקסוס הזה עכשיו ייפול, רגבה יאבד אותו. 6 קולוסוסים ל-SWPRO ו-7 קולוסוסים לרגבה. השאלה אם זה יהיה מספיק, כי הצבא של SWPRO הרבה הרבה יותר גדול, הרבה יותר סטוקרים, 21 סטוקרים נגד 9 סטוקרים, והנה עכשיו מגיע המתקפה. רגבה ו-SWPRO במתקפה, SWPRO בשבועה טיפה יותר טובה, מצליח לפצל עכשיו את הצבא שלו פוסטים, לא רואים לפעמים שמושכים את הסטוקרים של רגבה, מצליח לשמור על הקולוסוסים שלו, ורגבה נאלץ לחזור לאחור, הוא יודע שהוא במצב לא טוב. יש פה באופן כמה זלוטים שיכולים עכשיו למות סתם, זה פשוט ברביקיו אחד ענק של קולוסוסים נגד קולוסוסים, ואומנם לרגבה יש קצת יותר קולוסוסים, אבל אין לו מספיק צבא כדי לעצור את SWPRO, והוא באמת עכשיו נסוג לאחור. 8 קולוסוסים וארקון, זה מה שיש לרגבה, 8 קולוסוסים, אימורטלים ו-11 סטוקרים יש ל-SWPRO שצריך לתקוף. עוד שנייה גם הבלינק שלו יהיה מוכן. בינתיים לוקח בסיס שלישי כאן, אין לו פרוקסי פיילוט באזור, המיין שלו מיינד אאוט לגמרי. פה זה ממש סאג' אובר סאג' רייטד בצורה די אגרסיבית. שתי השחקנים מתחילים לאבד מינרלים,
SWpro שם עוד בסיס, אז זה תמיד יהיה טוב. עכשיו יש לו במפה, הוא יודע שהוא מוביל, אז הוא יכול להיות שהוא מנסה לנצל את הזמן לטובתו. הוא רואה את הזלות הזה של רגבה שעומד כאן פלוס 2 בהתקפה, כבר יש לרגבה גם ל-SWpro. מבחינת הבדות, רגבה איבד קצת יותר, לא נורא. מבחינת הכנסה, עכשיו דווקא רגבה מוביל, ופשוט מהעובדה שהוא קורא משתי בסיסים, אז תכף יתאזן ברגע שהנקסוס הזה יהיה מוכן. הייתי רוצה לראות את SWpro לוקח עכשיו אפילו עוד בסיס. בערך מחצית מהמינרלים בבסיס הזה כבר נעלמו. שניהם חוקרים עכשיו פלוס 3 בהתקפה. רגבה בונה שתי קולוסוסים במקביל, מנסה להגדיל את מספר הקולוסוסים שלו, הוא כבר עומד על 10 קולוסוסים, ועם השתיים שנבנים זה יהיה 12 קולוסוסים, פשוט מטורף. אני לא יודע, יכול להיות שזה יעבוד. נס קולוסוס מטורף ש... יכול לקחת את המשחק, והנה עכשיו, רגבה מתחיל לצאת לדרך. הרבה מאוד זלוטים עם צ'ארג', שני ארקונים, והמספר המדהים של 12 קולוסוסים פלוס 2 בהתקפה, לא יהיה לו פלוס 3 האמת, זה לא יספיק. עכשיו SWpro רואה אותו. יכול להיות שרגבה ינח לכיוון האקספנשן, הוא לא יודע שיש פה אקספנשן, אבל אני מאמין שהוא תכף יראה. SWpro מבחינתו מגיע עם הצבא שלו. מבחינת גודל צבא הם פחות או יותר שווים. האם יכול להיות ש-SWpro ישלם על ההמתנה שלו? כל הזמן הזה שהוא המתין, כל הזמן הזה שהוא היה ביתרון, הוא לא ניצל את היתרון שהיה לו, וזה יכול לבוא לרעתו עכשיו. 23 דקות משחק כבר, פרוטוס נגד פרוטוס, זה בערך יכל להכין 4 משחקי פרוטוס נגד פרוטוס סטנדרטים. אבל שוב, כמו שאמרתי, שני השחקנים האלה משחקים בטוח. יש פה שתי פיילונים שנבנים, זה לצדי רגבה לצד SWpro, אבל הפרוטוס של הפיילון של SWpro היא כל עכשיו. ואני מחכה לראות מה הם יעשו, SWpro עוד שנייה מקס, ככה גם רגבה, שעשוי לאבד גם את הנקסוס הזה בתזמון נפלא של SWpro. כן, יאבד אותו כנראה. מתחילים להגיע למצב שאין ברירה אלא לדגור. אין כסף לרגבה עוד שנייה. והנה זה בא, הנה המתקפה. טוב, לא כל כך טוב לרגבה. SWpro חכם טוב מאוד עם הקולוסוסים, נכון, אבל תראו איזה ספרד של רגבה, כל כך הרבה קולוסוסים שפשוט צורפים הכל, וזה יכול לעבוד. אני רוצה לעשות מייקרו לקולוסוסים, הבעיה שהם לא יכולים לקרוא אחד לשני ולנפת אחורה. זה נראה כאילו SWpro שורף את הקולוסוסים של רגבה, שורף את כל הצבא, לוקח את המשחק, GG.